היי גאיז, הרבה זמן לא הייתי כאן, אני יודעת. הרגשתי צורך לעלות, לעדכן, לשתף. אתם יודעים, התקופה האחרונה הייתה מאוד מאוד לא פשוטה עבור כולנו. ואני כאילו מרגישה שאיכשהו העולם שלי הלך למקום אחר, כאילו כל החיים שלי הלכו לאיזשהו מקום כרגע. הייתי נורא נורא באיזשהו מסלול מסוים, והכל כזה התהפך ברגע. וא', פשוט התגעגעתי כזה קצת לשתף ולדבר, ולדבר בעברית. <laughs> אני כבר חודשיים מדברת רק באנגלית. ואמרתי, אני חייבת כאילו לדבר איתכם, אני חייבת לעדכן אתכם, אני חייבת להתייעץ איתכם אולי אפילו. אז יאללה, אנחנו נקפוץ לעניינים. אז אתם יודעים, מאז שזה קרה, אה, כמה ימים אחרי, אתם יודעים, הימים הראשונים היו הזיה. אה, טוב, אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל, אני עכשיו, אני, אני מבולגנת, אני מצטערת, כי האמת שלא תכננתי אה, לצלם את זה או להקליט את זה היום, אה, אבל הרגע הקלטתי, עשיתי, פשוט ישבתי כאן, אתם רואים, אני לא מאופרת, מי שרואה אותי כרגע ביוטיוב רואה שאני לא מאופרת, מי ש... מקשיב רק לפודקאסט, לא רואה את זה, אבל um, אני הכי כאילו בטרנינג, וירדתי כאילו להקליט voice over לסרטון הסברה um, אחר, ואני כבר ישבתי פה בכיסא ואמרתי, יאללה, למה לא לעשות את זה עכשיו? כאילו, לא צריך להתאפר, וכל השואו והכל כאילו, יאללה, let's just talk כאילו מהלב. ואז אני אפילו לא... כתבתי או חשבתי על מה אני הולכת להגיד או איך אני הולכת להגיד. אני יודעת פחות או יותר שאני פשוט רוצה לספר לכם, כאילו ברמה כזאת, כמו שמספרים לחבר טוב שלא דיברת איתו הרבה זמן, מה עובר עליך, אז, אז כזה. אז כשזה, כשזה קרה, הייתי, אני חושבת, הראשונה... בבוקר להעלות כבר סרטון רילס על זה שזה קרה. זה היה, אני אספר לכם, אתם יודעים, היה יום שבת, אני ישנה, אימא של עידן מתקשרת אלינו באיזה שמונה, עושה לנו, תתעוררו, יש מלחמה, ואנחנו כזה, מה, איזה מלחמה, אני <laughs> <laughs> <מה> לא מדברת. לא היו אזעקות איפה שאנחנו, והיא אמרה, יש מלא אזעקות וזה, ואז אמרנו, אוקיי, כאילו, אתם יודעים, כשאתה לא גר כאילו בדרום ואתה שומע יש אזעקות, אתה אומר, אוקיי, כאילו, ליבי איתנו, אבל אני חוזרת לישון. כאילו, זה האמת. וחזרנו לישון, וכשעידן בסוף כזה העיר אותי באיזה תשע, והוא אומר לי כזה, אשלי, תתעוררי, יש, באמת יש מלחמה. ואני כאילו, מה? אוקיי. דבר ראשון, פותחת את הוואטסאפ. עכשיו, מי שלא יודע, אני בתוך מלא קבוצות וואטסאפ של הסברה כבר כמה שנים, כי אני עוסקת בהסברה כבר כמה שנים. וכאילו, מי שומר חומות כזה קצת יותר. אני נכנסתי ישר לוואטסאפ, ופתאום ופ התחלתי לראות כל מיני סרטונים שרצים. הסרטונים הראשונים האלה של ה... על הטנדרים בשדרות ודברים כאלה, ו... וכבר אז ראיתי את הסרטון שהיום כולם ראו אותו, של הבחורה הצעירה עם הדם על המכנסיים. אני חושבת שאנחנו באמת היינו בין הראשונים לראות את הסרטון הזה, ומישהו, מי ששלח לנו את זה בתוך הקבוצה, הוא בעצם חייל, והוא אמר, בנות עוברות גם אונס. ואני הייתי בטוחה שזה כאילו הסרטון הכי קשה, הכי נוראי, שאני אראה. אני חשבתי ש, שזהו, ואני כל כך, כאילו שראיתי את הסרטון הזה, אני ישר כזה אמרתי, אומייגאד, oh אני מקווה שלא ישלחו מלא סרטונים כאלה בקבוצות האלה, כי אני לא אעמוד בזה. אני ראיתי את הסרטון הזה, ואני, אתם יודעים, כמו שכולנו, מה שכולנו הרגשנו כשראינו את הסרטונים האלה. אבל, אתם יודעים, בדיעבד, זה לא מהסרטונים הקשים שראיתי, בואו נגיד את האמת, ראיתי דברים הרבה יותר קשים. ואת הסרטון, את הקליפ הזה לא הכנסתי לסרטון, אני לא זוכרת אם פשוט כי שלחו לי את זה כזה רגע אחרי, או בגלל שבאותו רגע אולי חשבתי שזה לא מתאים, אני, אני לא ממש זוכרת, אבל זה היה כזה ממש מורפא לי עיניים עוד לא לגמרי פתוחות, <laughs> באיזה תשע, תשע וחצי בבוקר, העליתי רילס של uh, באנגלית, How did you wake up today? והראיתי כאילו איך אנחנו התעוררנו בבוקר ביום שבת. והסרטון הזה ישר תפס תאוצה, וכאילו, אתם יודעים, מאותו רגע כמובן שהרשת של כל מי שעסק בזה בשנים האחרונות, כאילו, פשוט היינו על זה. ובימים הראשונים... אני, אני אשתף אתכם, אני פחדתי לצאת מהבית, אני לא יצאתי מהבית, אני והילדים, וממש כל פעם שמישהו צלצל בדלת, הייתי צועקת עליהם לא לפתוח את הדלת, לא לפתוח את הדלת. הייתי, ממש הייתי בסוג של פרנויה קשה, שמחבלים מסתובבים בכל הארץ, וכאילו אמרתי לעצמי, זה שהם כאילו תופסים אותם בדרום, זה לא אומר שאנחנו עוד לא יודעים, אולי הם הגיעו בכלל לכל הארץ, אנחנו לא יודעים. ממש לא יצאתי מהבית. גם שיתפתי קצת מזה אז, עמנואל נורא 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 פחד, וכל פעם שהיה אזעקה, הבן שלי עמנואל, למי שלא יודע, הוא עבר uh, ניתוחי לב, והוא עבר ניתוח לב בינואר, והוא גם ככה ילד טראומטי מכל מה שהוא חווה עם, ה, עם הניתוח, והוא נורא נורא פחדן מהרבה דברים כמו רעשים, כי הוא נזכר נגיד ברעשים שהוא שמע בבית חולים, ויש לו לילות מאוד קשים, ויש לו סיוטים בלילה. וכל פעם שהייתה אזעקה, אה, הלב שלו היה באמת על 200. אני הרגשתי את הלב שלו, מ מ מ וואו, ואני כל כך פחדתי שמשהו יקרה לו. באמת, כאילו, שמענו על המקרה של ילדה שבאמת אה, נפטרה בגלל שהיה לה סוג של התקף לב, או אני לא כל כך יודעת מה בדיוק היה שם, אבל זאת אומרת, זאת תופעה שקורית, ונורא נורא נורא פחדתי על עמנואל. אה, וזה היה כזה בימים הראשונים, וכל פעם ניסיתי להסביר לו שאנחנו חייבים להתרגל לת למצב הזה של אזעקות ולהתרגל. ליה ואריה עוד זכרו את זה כזה משומר חומות. עמנואל היה נורא קטן, אז הוא לא זכר את זה. וגם באזעקה הראשונה, אני חושבת, זה היה. ראשונה או שנייה, אריה פשוט רצה למטה בצרחות של I don't want to die, I don't want to die, זה מה שהיא צרכה, ואז עמנואל שמע את זה, ואז כמובן הוא היה נורא בלחץ שהוא שמע את זה. אז זה ברמה האישית, איך הרגשנו כאן בבית. ואני חושבת שזה היה ביום שלישי, אני חושבת, אחרי שזה קרה, בעצם הזמנתי לכאן את כל המשפיענים שבעצם עוסקים בהסברה כמוני, ולכאן היינו כאן אצלי בבית, עבדנו על סרטונים. הסרטון המאוד מאוד מאוד ויראלי שצילמתי שהגיע כבר לאיזה שבעה מיליון צפיות רק אצלי באינסטגרם, אבל במצטבר נראה לי הגיע לאיזה חמש עשרה מיליון צפיות, כי מלא אנשים העלו את זה גם אצלם. אז צילמנו באותו יום, עזרנו אחד לשני, באותו יום גם התראיינו כאילו לתוכנית בוקר בארגנטינה, כי עידן מטלון, שהוא חבר ו ו ו ומשפיען וקולגה, אז הוא מאוד מאוד מוכר בדרום אמריקה. Uh, ובעצם הוא התראיין באותו רגע לאיזושהי תוכנית בוקר שם, ובדיוק הייתה אזעקה, ואז הוא הוריד, כאילו כולנו ירדנו למקלט ביחד, כשהיינו ממש בשידור חי עם ארגנטינה, uh, והיה באמת כאילו יום מלא בעשייה והסברה, וזה היה מדהים, אבל אני כזה רגע הסתכלתי מהצד ואמרתי, אוקיי, מרגיש לי שהפעם הולך להיות אחרת, מרגיש לי ש... כל המדינה הולכת להתגייס לנושא הזה של ההסברה, וברשת הולך להיות מלא חומר, מלא. והפעם, כאילו, מה שבאמת באמת צריך ממני, אתם יודעים, כי בימים הראשונים כולם ישר התנדבו ותרמו ועשו, וגם אני אה, היו מפונים מהדרום, כאילו, מ, אני חושבת מכפר עזה ומ... אני לא זוכרת בדיוק מאיזה יישובים. אבל uh, ממש פה uh, מפונים uh, לא רחוק ממני, ישר, כאילו, אני חושבת שזה היה... לא יודעת, יום שני אולי? יום ש... נראה לי יום שלישי, נראה לי באותו ערב. לקחתי מלא איפור איתי, והלכתי, ורציתי לשמח, ורציתי לחלק איפור והכל, וכאילו, אמרו לי, אשלי, זה מוקדם מדי, זה כאילו, זה לא, זה לא מתאים. ואז אמרתי, אוקיי, כאילו, גם, גם ממה שיש לי לתת לאנשים, אני כרגע לא יכולה, הרגשתי ש... אתם יודעים, יש מספיק מה, הכל כרגע קורה בארץ. יש מספיק אנשים מתנדבים, ומספיק אנשים מכינים אוכל לחיילים, ו... לא שאני יודעת להכין אוכל לחיילים, אבל כאילו, אתם יודעים, גם תרמנו מלא צעצועים על ההתחלה, הילדים אספו, כאילו, הרגשתי שהמדינה, שזה, שהאזרחים הם על זה, וגם בהיבט ההסברתי, שכאילו אנחנו על זה, ואמרתי, מה אני יכולה לעשות? כדי מצד אחד, גם לבריאות הנפשית שלי, שייתן לי תחושה שאני תורמת למאמץ, ומצד שני, גם עושה משהו שהוא ייחודי לי, שהוא מיוחד, שלא כל אחד יכול לעשות. וישר עלה לי הרעיון הזה של לטוס לפריז, כי... אתם יודעים, הצרפת היא מאוד מאוד אנטישמית, ידעתי שתהיה שם בעיה. אני גם הכרתי באותה רגע גם ישראלית שבחילופי סטודנטים, והיא סיפרה לי כמה קשה בקמפוס, והבנתי שכאילו זה מה שאני צריכה לעשות. כי מי שלא יודע עליי, אני עסקתי בזה בקמפוס שלי בקנדה לפני כמעט 20 שנה. 20 שנה, <laughs> ו ו ו ואני יודעת לעשות את זה, וכאילו, אתם יודעים, יש לי תואר שני בלוחמה בטרור, כאילו, יש לי רקע על הנושא הזה, למדתי על uh, האידיאולוגיה uh, הרדיקלית, uh, למדתי על טרור, עסקתי בהסברה, יש לי את השפות, uh, כמובן אנגלית, אבל גם צרפתית ברמה טובה, אמרתי, אם צריך, גם אני יכולה לשלוף את הצרפתית שלי ולהשתמש. Um, ומי שככה עוקבת אחריי גם יודעת שיש לי um, את המקום להיות בו בפריז, יש לי את הדירה הזאת. ואמרתי, יאללה, אני נוסעת לראות מה אני יכולה לעשות, כאילו. ו וכמובן שאני לקחתי את הילדים איתי, כי א', אימא לא משאירה ילדים מאחורה במלחמה בזמן שהיא עושה עשייה בחו"ל. שתיים, ידעתי שזה גם יהיה להם כמובן טוב לא להיות באזעקות. Um, ושלוש, באמת לא היה שום אופק למתי יחזרו הלימודים. ואמרתי שילדים סתם ישבו עכשיו כאילו בבית, ואני כל היום אהיה מול המצלמה, זה גם לא טוב, כאילו, עדיף שהם יהיו איתי, מן הסתם, בעידן נשאר בארץ, עבודה וכולי. גם נושא מורכב ומסובך, אבל אני לא, אני לא אפתח את זה שו, פה, אבל נושא של עובדים היה מאוד בעייתי. ו... ונסענו עכשיו, מה הקטע שאני, כאילו הכל כזה קרה ב... בלי לתכנן מראש, ופשוט לזרום ולנסות להפעיל את הקשרים שיש לי כאן. וקיצור, מצאתי את עצמי בדרום צרפת בהתחלה, ושם יצא לי לדבר מול הקהילה במונקו, ודרך קשרים אישיים הדבר הזה קרה. ו... וזה היה מדהים, כי הקהילה במונקו היא מאוד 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 חזקה מבחינה כלכלית, ועזרתי לאנשים לתרום ממש בהתחלה. עשיתי חיבורים גם בין uh, הצבא ומשרד הביטחון ועמותות, ו... ונגיד ציוד שבאמת היה חסר כזה בהתחלה, אז חיברתי מול אנשים uh, שיש להם uh, קשרים וחברות uh, ביטחוניות בחו"ל. ובעצם ככה עזרתי לעשות את החיבורים האלה ולארגן הרבה ציוד לצה״ל, שזה היה מדהים. אני אפילו לא ציפיתי שאני אקח חלק בדבר כזה. אני, כאילו שיצאתי, חשבתי שאני רק הולכת לעשות הסברה. אז זה היה מדהים. משם נסענו באמת לפריז. בפריז זה היה מאוד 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 קשה. אני מאוד התאכזבתי. באמת היה קשה. הקהילה לא הייתה מאורגנת, לא ידעה מה לעשות. הרגשתי שהשגרירות שה... קרסה, ככה אני הרגשתי. הייתי בקשר עם השגרירות. תיאמנו פגישה, בסוף הם הבריזו, הם לא באמת היו בפגישה. לא, כאילו אמרו לי, כן, כן, נארגן משהו, לא באמת, כלום. יום אחד התקשרתי למישהי, אמרתי לה, לא אמרנו שאנחנו נפגשים? היא אומרת לי, כן, אני בבית במחלה. כאילו, ואני, אני, אתם יודעים, אנחנו שבוע וקצת אחרי, ואנחנו היינו בטירוף, ואני כאילו, תגידי, אנחנו במלחמה, באמת הרגשתי שהמערכות, כמו שכולם אומרים, כאילו, המערכות הממשלתיות כאילו קורסות, הן לא יודעות לה, לה, מה לעשות. אז הבנתי שאין אין מה, ופשוט צריך דרך האנשים הטובים ש, שיש בדרך, לגרום לדברים לקרות, ופשוט... באמת, אני דפקתי על דלתות של בתי כנסת ועשיתי כאילו את כל מה שאני יכולה, והשתמשתי בקשרים ופגשתי אנשים ואמרתי להם, תחברו אותי, וכולם העבירו לי טלפונים. אבל היה מאוד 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 קשה בפריז, כי הקהילה היא מאוד מפוזרת בפריז, הקהילה היהודית, הם לא ממש מאורגנים ביחד, הרבה פחדו, אני נפגשתי שם עם משפיענים שמאוד מאוד פחדו לקחת חלק. לא... פחדו על הקריירה שלהם, פחדו על החיים שלהם. אני לא שופטת אותם, אני יכולה להבין אותם. יש הרבה משפיענים יהודים בצרפת שכבר מסתובבים עם שומרי מורש והבטחה, מרוב שזה מסוכן להם. עשיתי כמה אירועים שם, דיברתי עם סטודנטים, דיברתי עם, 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 עם קהילה של ישראלים שרצו לעשות הסברה בתוך צרפת, עזרתי להם. עזרתי לאנשים לכתוב ממש שאלות, לעלות לפאנלים. עשיתי, זה לא שלא עשיתי, אבל הרגשתי שזה א', לא מספיק, והיו הרבה קשרים, קשיים בדרך, וגם אה, ב', אה, היה לי מאוד מאוד לא נעים להיות בפריז באותה תקופה. אה, באמת, היה סוג של מפחיד. כל מקום הייתי אומרת לילדים, לא לדבר עברית, לא לדבר עברית. זה היה כאילו משהו באווירה, משהו באוויר, לא שאני חוויתי משהו, אבל היה לי לא נעים שם. ו... וכבר פחדתי, כי הסרטונים שלי כבר התחילו כזה להתפוצץ ולהיות ויראליים, והעוקבים שלי ממש ממש עלו בחודש האחרון בחו"ל, בצרפת, קנדה, ארה״ב, אנגליה, ממש עלה. ופחדתי שכאילו מישהו יזהה אותי כבר מהסרטונים האלה ושמשהו יקרה לי. בקיצור, הייתי שם איזה שבוע וחצי, אני חושבת, וזה ממש ממש הספיק לי, עשיתי איזה ארבעה אירועים בשבוע וחצי האלו, ראיתי שגם הם בדיוק נכנסו לתקופה כזאת של חופשה, של וקונס, באוקטובר, של שבועיים כאילו חופש מהבית ספר ומהלימודים, והרגשתי שפשוט... אף אחד לא מוכן לעשות שום דבר כרגע בגלל החופשה הזאת שיש להם. וזה תסכל אותי ברמות, כי אמרתי, תגידו, יש מלחמה, מה, מה עכשיו חופשה? קיצור, התעצבנתי, אמרתי, אני לא, אני לא נשארת פה, והרגשתי שעוד לא השלמתי את המשימה. ומשם כבר הייתי בקשר עם כמובן אחי והחברים שלי וכל הקשרים שיש לי בקנדה, וכבר משם ארגנו לי אירועי הסברה בטורונטו. זאת אומרת, ידעתי שאם אני נוסעת לטורונטו, אני אצליח לעשות הרבה יותר. לקחתי את הילדים, ובנוסף לזה, גם בטורונטו אה, בעצם ידעתי שמתאפשר לשים את הילדים בתוך בית ספר יהודי, אז אמרתי, אוקיי, עוד יותר טוב. גם ליל... ליל... לילדים זה יהיה טוב, וגם לי זה יהיה טוב, כי זה יאפשר לי יותר זמן במהלך היום באמת לעבוד ולעשות את זה. ולכן אני לא יודעת אם אתם שמתם לב, אבל כשהגעתי לטורונטו, פתאום כאילו... הפצצתי בסירוטונים והפצצתי באירועים. אני לא יודעת אם הפצצתי זו מילה טובה, להשתמש ועכשיו בקונטקסט הזה. אז בקיצור, בטורונטו היה באמת מדהים. היו לי אירועים מול אמריקאים גם בגבול עם ארה״ב, בנייאג ופארלס עשיתי אירוע שהיו שם ערוב אמריקאים. בטורונטו כמעט כל ערב דיברתי, אם זה בבתי כנסת, אם זה בתיכונים. אם זה מול סטודנטים באוניברסיטה, בקהילה היהודית שם, במה שנקרא UJA, United Jewish Appeal. באמת, עשינו מפגש גם בעיר מרוחקת כזה מטורונטו, שהיה מטורונטו, שכולם היו, היו לא יהודים, ותקשיבו, זה היה אחד הערבים היותר חשובים שעשיתי, כי זה קנדים, שהם כאילו יהודים, הם יודעים שישראל לא הרעים בסיפור, אבל עדיין הם שאלו אותי שאלות ש... כאילו איפשהו, אני יודעת שזה ככה, אבל עדיין הייתי בשוק. אחרי שדיברתי איזה שעה, אחת באה אליי והיא אומרת לי, כאילו אמרת בהרצאה בס... שלך שמעולם לא היה מדינה בשם פלסטין. ואני אומרת לה, נכון? אז היא אומרת לי, אבל היום יש מדינה כזאת. אני אומרת לה, לא, אין. היא <laughs> אומרת לי, אבל מה זאת אומרת לא היה אף פעם? אבל היה. אמרתי לה, לא, היה אזור בעולם שהחליפו לו את השם וקראו לו פלסטין, אבל הוא היה תחת שלטון אה, אוטומאני, בריטי, צלבני. אה, והזמן היחיד שבעצם היה שם שלטון אה, אוטונומי, היה, שלא היה כאילו כיבוש, היה אה, המלוכה היהודית. והיא כאילו מסתכלת עליי והיא אומרת לי, אני בשוק. אני, אני כאילו בצד של ישראל, ולא ידעתי את זה. <laughs> וכאילו אמרתי, מודים, מעולה, אני נותנת לך כלים. ושאלו אותי באמת דברים שהייתי הייתי בהלם, בהלם, כאילו, אתם רואים אנשים אינטליגנטים וזה, ועדיין... ואני לא שופטת אותם, כי זה כמו שמישהו יבוא וידבר איתי לצורך העניין על השואה הארמני. כמה אני כבר יודעת על זה? זה ברור ש... שאנחנו בורים בנושאים שלא קשורים אלינו. אבל עדיין, כאילו, זה היה וואו. אז עשיתי בטורונטו מלא, ו... ומטורונטו אה, המשכתי למונטריול, שגם שם עשיתי אה, אה, אירוע. דיברתי שם בתיכון, שהיה מאוד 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 חשוב, הסטודנטים באמת שאלו אותי שאלות סופר חשובות, והגישה שלי היום זה שצריך להגיע לכמה ש... כאילו, אני אדבר מול כולם, אבל צריך להגיע לכמה שיותר קהלים צעירים, וכמה שהם יותר צעירים יותר טוב, כי הם אלה שפוגשים את זה כל יום בטיקטוק, וכמות החברים היהודים שלי מקנדה שגדלו איתי, ובבתי ספר יהודיים, וב... Eh, מחנות קיץ של יהודים ותנועות יהודיות וציוניות והכל שהם היום אלה שברשת אומרים eh, free Palestine והם היום ברשת, eh, או, או שבפועל הם חלק מהארגונים האלה כמו eh, JVP, Jewish voice for peace, eh, שכמובן it's not a Jewish voice for peace. אני פשוט רבתי עם חברי ילדות שלי, ממש רבתי איתם ברמה שאני לא אוהבת לדבר איתם יותר, ברמה כזאת, eh, ואמרתי, אם הנרטיב הזה מצליח לחלחל גם לקהילות היהודיות. אז, אז אנחנו חייבים קודם, מבחינתי, קודם כל להתחיל משם, מהנוער היהודי, שיבין ש, שמה שהם רואים ברשת זה שקר. ושימשיכו לתמוך בישראל, לא משנה מה. <laughs> ו... אז לי זה היה כאילו ממש המשימה, ואני מרגישה ש... כמובן שיש עוד מלא מה לעשות, וזה לא שהייתי בכל בית ספר או תיכון בצפון אמריקה, יש לי עוד מלא לאן להגיע, אבל הרגשתי שלתקופה הזאת שהייתי שם, אני, אני השגתי את המטרה, לפחות ברמה אישית, ו, ואז אמרתי, אוקיי, זהו, כאילו, עשיתי מעל ומעבר, אפשר לחזור לארץ. המסגרות לאט-לאט התחילו גם לחזור, אז כאילו אמרתי, אוקיי, הילדים יחזרו כאילו לבתי ספר. Uh, כמובן, גם לא ראיתי את עידן איזה שישה שבועות, <laughs> אז היה כדאי כאילו לראות אותו. Uh, היה לי מאוד קשה ברמה האישית גם uh, להיות לבד, מן הסתם, עם ארבעה ילדים בחו"ל. Uh, חיינו במרתף של אח שלי. <laughs> uh, מזל uh, הרכב של אימא שלי היה uh, פנוי, והיה לי את הרכב שלה, וכאילו התניידתי לבד וכל זה, אבל אתם יודעים, כאילו הייתי אם חד-הורית לאיזה שישה שבועות, וזה היה מאוד קשה. Uh, ובנוסף למצב, וכל לילה כמובן לשבת על, uh, על המסמך, אם אתם uh, לא יודעים, באינסטגרם העליתי, uh, בהיילייט שלי יש שם קישור למסמך גוגל דוקס, שממש שאני עובדת על זה, זה כמו איזשהו uh, hand guide כזה uh, לשאלות ואמירות קשות שאומרים על ישראל, או שקרים שאומרים על ישראל, ואתם לא יודעים מה לענות, אז אני ממש עובדת על זה. אז כל לילה כזה ישבתי ועבדתי על זה, וראיתי על ג'זירה בלילות, וראיתי תקשורת קנדית כדי להבין מה הם רואים, וראיתי כמובן כל היום, כאילו בבקרים הייתי מקשיבה לחדשות מישראל כדי להיות הכי עדכנית, וכאילו הייתי מאה אחוז על זה ולבד עם הילדים. היה קשה, באמת. Uh, אבל אני לא, חלילה, כאילו, אתם יודעים, אם, אם יש משהו שהשביעי באוקטובר, uh, לפחות לי נתן זה המון המון פרופורציה, ולא להתלונן על uh, דברים שהם שטותיים, כי צריך להגיד תודה באמת כל בוקר שאנחנו מתעוררים, ושיש לנו את הקרובים שלנו איתנו. Uh, ובנושא הזה אני גם אשתף שמן הסתם, כמו כל משפחה בערך במדינה, uh, הטרגדיה לא פסחה על המשפחה שלי ולא על הצד של עידן, עידן גם איבד בן דוד במסיבה ויש לנו כמה חיילים כבר במשפחה ש... שלא איתנו ויש לי בת לא, לא קרובה, אני לא מכירה אותה אבל אני כן מכירה את המשפחה שלה בדודה ששמה אגם ברגר שהיא חיילת תצפיתנית, חטופה בעזה. ולכן, אתם יודעים, כל דבר, למרות שאני לא מכירה אותה אישית ואני לא קרובה אליה, בסוף זה משפחה. וכל פעם שדיברתי על חטופים בחו"ל והלכתי להפגנות והכול, זה פגש אותי בכל זאת במקום קצת אחר מבדרך כלל של רק הסברה, כי באמת היה לי פה גם משפחה בלב. והבנתי שכמו שאני מרגישה את זה, כולם במדינה <laughs> מרגישים את זה, כי עם מספרים כאלה, באמת, אין, אין משפחה שזה לא נוגע בה. ו... וזהו, אז כאילו, כן, היה מאוד קשה. בשבוע הראשון שהייתי בארץ, כאילו, לא ממש הפנמתי. הפעם הראשונה שבכיתי באמת היה, בכיתי, הסתרתי את הדמעות קצת, אבל בכיתי בטיסה שהם ראינו מארץ, אבל הבכי ככה הראשון היה בבית הכנסת במונוקו, כשנכנסתי, בדיוק הם שרו אל מעלה רחמים, ואני כאילו נכנסתי מאחורה והתפרקתי, אני בכיתי בטירוף. אתם מכירים את זה שכאילו זה היה משחרר אחרי שבוע שהרזקתי את עצמי, גם הייתי כל הזמן עם הילדים והרגשתי שאני לא רוצה לבכות מול הילדים. ממש התפרקתי שם, ואז עוד פעם, כשהם נכנסו לבית ספר בטורונטו ושמענו בבוקר את שיר, שירת התקווה, אני פחיתי עוד פעם, זה כבר היה מול הילדים, אני לא יכולתי להתאפק, וכל המורים התחילו לחבק אותי, <laughs> <laughs> ואני צוחקת על זה, אבל זה באמת היה כזה רגע קשוח. <laughs> אז זהו, אז עכשיו לגבי ההמשך uh, כרגע אני לא כל כך מסתכלת קדימה, כאילו אני כן מסתכלת קדימה, זה לא נכון. אבל אני לא, אני לא אומרת שום דבר קונקרטי. אני רק אומרת שכרגע, נכון לכרגע, אני כל-כולי בתוך הדבר הזה. אני מרגישה שאני הבן אדם, תמיד אם יש הרבה אנשים מאוד מאוד מוכשרים שעושים את זה עכשיו, והכול מבורך, אבל מרגיש שאני ממש כאילו הבן אדם הנכון להפוך את זה לעשייה היומיומית שלי. Uh, תמיד אמרתי שמתישהו אני אחזור לעולם הזה, כי אתם יודעים, אני באה מהעולם הזה, ויוטיוב ואיפור היה מין סוג של uh, הסחת דעת מאוד מאוד כיפית במשך עשור, ותמיד ידעתי שמתישהו אני אחזור לעולמות האלה. אני מקבלת המון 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 פניות ברשת, שאנשים, וגם ברחוב, וגם בהרצאות, שאנשים אומרים לי, לכי לפוליטיקה, לכי לפוליטיקה. אני לא באה פה כרגע באיזושהי הצהרה, אני לא יודעת. אני רק אגיד שאני מתעניינת, אני בוחנת, אני חושבת, אני לא, אני לא יודעת אם אני מתאימה, אני לא, יודע, כאילו, אני לא יודעת אם אני מתאימה, אני לא יודעת אם זה מתאים לי יותר נכון, אני לא יודעת אם אני אעמוד בזה. אני מאוד מקווה שהפוליטיקה בארץ תשתנה עכשיו, אחרי המלחמה הזאת. אני חושבת שאנשים סוף סוף הבינו שאסור ללכת ראש בראש יותר. שאנחנו, שהאויב האמיתי הוא מבחוץ. ואתם יודעים, אני במשך השנה האחרונה כל הזמן השתמשתי בפלטפורמה שלי כדי להגיד, תפסיקו עם השטויות, אנחנו עם אחד. תמיד אמרתי, אני לא ימין, אני לא שמאל, אני ציונית. ואני חושבת שאם יש משהו שאנשים ככה התעוררו והבינו, זה שאסור להשתמש במילים האלה יותר. כאילו, מבחינתי, אני לא אשתמש יותר במילים האלה, ימין או שמאל. זהו. <אם> כי יש... יש רק ציונים, רק. ויש אולי אה, קפיטליסטים יותר, או סוציאליסטים יותר, אה, או אתם יודעים, אבל אני חושבת ש... באמת, צריך להוציא את המילים האלה משימוש, כי הם כל כך אה, הם כל כך אה, חותכים את האוכלוסייה שלנו לשניים, ו ואסור, אסור, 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 אם אני מסתכלת על רגע אחרי, ואיך אני רוצה שהמדינה שלי... תצא מהמלחמה הזאת, אני רוצה שהיא תצא מחוזקת יותר, מגובשת יותר, תמימה פחות, מורלית חזקה יותר. כאילו, אני לא מוצאת את המילים, אבל נראה לי כולם ככה מרגישים כמו שאני מרגישה, ואסור לנו, אסור לנו, אסור לנו, אסור לנו. אסור לנו, לחזור רגע אחרי המלחמה לפוליטיקה המגעילה שהייתה פה בשנה האחרונה. אני כבר רואה ניצוצות של זה בתקשורת, וזה מטריד אותי מאוד. אני כבר רואה בתוך קבוצות הסברה שאני נמצאת בהן, שאנשים פתאום מעלים תוכן שהוא פוליטי, וזה מפריע לי, ואני אומרת להם, חבר'ה, די, הקבוצה הזאת נועדה להסברה. אנחנו כולם פה לאותה משימה. ואם יש משהו שאני רוצה באמת ככה לבקש עכשיו uh, מהעוקבים שלי, uh, וכל מי שמאזין וצופה, זה אם אתם שומעים מישהו לידכם כרגע וגם בהמשך, משתמש במילים של שמאלני, ימני, החרדים, uh, כאילו מילים כאלה ש-overgeneralizes, כאילו שממש... מפלגים את העם, בקיצור, מילים כאלה. אם אתם שומעים מישהו מדבר בצורה כזאת, לא לריב, אבל להזכיר לבן אדם שבסוף כולנו יהודים, או כולנו, לא רק יהודים, אתם יודעים מה? אני מצטערת שאמרתי את זה, כי זה גם לא נכון. כולנו אזרחי מדינת ישראל. ושבסוף, כל מי ש... בסופו של דבר המטרה והמשימה שלו זה זכות קיום מדינת ישראל, אנחנו באותו צד, נקודה. איך נעשה את זה, איך זה ייראה, מה אני חושבת לגבי המדיניות הכלכלית שלי, אולי שם אנחנו לא לגמרי מסכימים, אבל אתם יודעים מה, אם יש, אם יש באמת משהו שאני הבנתי בשנה האחרונה, ואמרתי את זה המון על 90% מהנושאים, 90 אחוז מהמדינה הסכימו. זה כאילו רק על היה באמת, על הניואנסים הקטנים, על ה... רוב המדינה מסכימה שצריך להיות שוויון בנטל. רוב המדינה מסכימה שצריך להיות פה מדינה, מדיניות כלכלית קפיטליסטית, כדי לאפשר ל... לתעשייה המקומית לשגשג. רוב המדינה מסכימה שצריך למצוא פתרון מדיני ולעשות שלום, אבל כרגע זה לא אפשרי. <laughs> זאת אומרת, רוב המדינה מסכימה... פחות או יותר על אותם דברים. אז יכול להיות שלפעמים בדרך, או איך, או, או מספרית, אם זה יהיה ככה או ככה, אז יש קצת סטיות מפה לפה, אבל בסוף, במהות, אנחנו כולנו מסכימים. ואם, אם, אם, אם אני אבחר בללכת... אתם יודעים, אני... אני... בוודאות אני בוחרת אה, ללכת לכיוון הזה של הסברה אה, בפול טיים. זה, זה בטוח. אבל אם אני אחליט, לה... ומה זה אומר? אני לא באמת יודעת. אם זה אומר שאני אלך לעבוד באיזשהו ארגון או עמותה שעוסקת בזה, או שאני אקים אר... בעצמי ארגון או עמותה, או שאני פשוט אעשה את זה דרך הרשת כמו שאני עושה עכשיו, אה... לא יודעת. אבל אה... אם אני אחליט ללכת לפוליטיקה, כדי באמת לרוץ לכנסת, אוקיי? כי אני אומרת לכם, זה, זה אפשרות, זה, זה משהו שאני חושבת עליו. אה... ואני רוצה להיפגש עם אנשים ממפלגות, ואני רוצה להבין את האג'נדות של כל המפלגות, ואיפה, מה הכי מייצג אותי, ולמה אני הכי מתאימה, ולאיזה מפלגה אני הכי מרגישה שאני אוכל להביא ערך. אם אני אעשה את הדבר הזה, הדבר שינחה אותי כל הזמן, מעבר לכל דבר, זה לחבר. זה אני מעולם, מעולם לא אתן לעצמי להיכנס למקום או ליפול למקום שאני צריכה כאילו לעשות את הבחירות הקואליציוניות האלה. שנורא נורא מפלגים את העם. אני, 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 כאילו הקו האדום שלי, וכאילו אני כבר אומרת לעצמי, זה הרגע שאני, אני עוד לא נכנסתי לפוליטיקה, אני כבר אומרת לעצמי מתי אני אצא אל מהפוליטיקה, אתם מבינים? <laughs> אני עוד לא החלטתי אם אני רוצה, אני כבר, אני כבר אומרת לעצמי מתי אני אצא. אבל כאילו, הקו האדום שלי, זה אם אני אראה ש... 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 שזה עדיין מתנהל ככה. זאת אומרת, שזה עדיין מתנהל בצורה שאני לא... אני אצטרך לבחור או להצביע על משהו שאני לא מאמינה בו בגלל קואליציה. אני לא אעשה את זה. אני תמיד אעשה את מה שאני חושבת הכי נכון למדינה. נקודה. עכשיו, כמובן שתמיד יהיו כאלה שלא יסכימו, עם, נגיד לצורך העניין מה אני חושבת הכי נכון למדינה, תמיד יהיו אנשים שלא יסכימו וזה בסדר, אבל אני תמיד אעמוד על מה שאני חושבת הכי נכון למדינה. ואני חושבת שהכי נכון למדינה זה תמיד קודם כל באמת לחבר בין האנשים, שאנחנו נהיה חזקים מבפנים וכל השאר. כן, אני בגדול לא אמרתי פה שום דבר. אמרתי כלום ושום דבר, אבל בגלל שאני כאילו, אני לא, אני, אני עדיין לא בתוך זה. אני אומרת לכם, אני התיישבתי עכשיו רק בשביל כזה לשתף, לעדכן. זהו, אז במקביל אני עדיין לומדת תזונה, גם זה קורה, ובמקביל, אתם, אתם לא מאמינים, אני, יש, היו המון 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 מוצרים שהיו צריכים לצאת. כבר הייתי צריכה להשיק מוצר, אני דחיתי את ההשקה כי כרגע זה פחות מתאים. אני ממש מתלבטת לגבי מתי זה כבר יהיה בסדר לחזור ולהשיק מוצר איפור. ואני כבר יכולה להגיד לכם שהמון המון המון פרויקטים שכבר היו רגע לפני ייצור, אני עצרתי כי אמרתי למפעלים שלי, אני לא כל כך יודעת לאיזה כיוון אני ברמה אישית הולכת. היה טיפוח בקוריאה מדהים, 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 ואני יודעת שהרבה הולכים להתבאס לדעת שכרגע אני הקפאתי את הפרויקט הזה. זה היה אמור להיות, היה אמור להיות מושק בפסח, אבל כמובן שכרגע הקפאתי את זה, ואם הקפאתי עכשיו, בפסח זה בטוח לא יהיה, ויכול להיות שזה לא יהיה אף פעם. אני מצטערת, היו לי מוצרים עם אני כבר אספר לכם, היה קלנזינג balm, סבום פנים. סרום וקרם, היא <laughs> <עם> מלא. <laughs> אבל יכול להיות ש... שאני אעשה שינוי גדול בחיים, וזה כבר לא רלוונטי. <laughs> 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 אני עדיין, אתם יודעים, בינתיים אני אמצא דרך לשלב את הדברים שאני גם אוהבת, כאילו, כמו איפור ואופנה וכזה, אבל אני אצטרך למצוא את הדרך לשלב בהכל, כי אתם יודעים, אני תמיד אמרתי, אישה תמיד יכולה לעשות גם וגם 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 וגם, וגם אבל... אבל נראה, נראה מתי זה כבר יהיה לא מתאים. אני חושבת שאני אשאר, I'll leave it there, מה שנקרא. שיתפתי פה המון, סיפרתי יותר ממה שתכננתי לספר. וזהו, אני אאחל לכולם יום מהמם, שכל החטופים שלנו יחזרו, אבל הכי חשוב, שאנחנו לא נפסיק לרגע עד ש... ננצח את האויב האכזר הזה. ורק אני אגיד משהו קטן, מדברים על הרגע של אחרי, היום של אחרי. אני אישית לא חושבת שהרשות הפלסטינית היא ראויה. אני <laughs> אז יום טוב לכולם, שיהיה עד כמה שאפשר, ואנחנו ניפגש בפעם הבאה. I love you guys. Bye.